אם כן, בואו לראה תמונת היום שלנו, תנו לנו אותה, מרב מיכאלי, בוועדת החוקה. כשהחוק נותן חופשת לידה באופן בלעדי לאישה, הוא מושיב אותה בבית. באופן בלעדי, אם התינוק תינוקת למשך 4 חודשים, 3 חודשים וחצי, הוא גורם לזה שאצלה בגוף נוצרים ההורמונים ההוריים האלה, שגורמים לנו לרצות או להיות מוכנות ומוכנים להקריב את מה שצריך להקריב בשביל לטפל בתינוק תינוקת. זה דבר שנוצר בגוף אצל גברים בדיוק באותה מידה כמו אצל נשים, אילו הם היו נמצאים בבית הזמן הזה. זאת אומרת, החוק מייצר באופן ביולוגי אמהות ואבות. אם כן, אומרת מרב מיכאלי, בגלל חופשת הלידה מצטברים הורמונים מיוחדים של אימהות, כלומר, אבולוציה, או כאילו, לפחות אנחנו המאמינים, 6,000 שנה, ובכל, אנחנו מדברים על ביולוגיה, על, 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 על דברים שאתה נולד איתם, יש את השבוע הזה בחודש וכו', והנה מרב מיכאלי באה וטוענת, חברים, הכל זה בגלל חקיקה בכנסת. כלומר, אפשר לחוקק כל מיני חוקים, אפשר לחוקק מרב שלא יהיה יותר סרטן, זה מחלה מעצבנת, ויכול להיות שאם לחוקק חוקים לא יקרה. מעניין אגב אם ליאור שליין יעשה על זה מונולוג. כאישה שעברה לידה, אני חושבת שמרב מיכאלי לא צריך ללעוג ולא צריך איזה, לרגוז. היא צודקת, רק מה היא שכחה? שגם בהיריון יש הורמונים. יש לי סטארט-אפ למרב מיכאלי, הבא וניקח נבוט, נהלום בראשן של נשים הרות, 9 חודשים הם ישכבו מחוסרות הכרה, ואז ההורמונים לא יטשטשו להם שום דבר, ואז ברגע שהן יולדות, הן תקומנה, תלבשנה את חולצת הקומיסר ותלכנה לעבוד בלי להיקשר לעובר. אדוני, היחסית פה, בכל השולחן הזה, אתה הכי נאור, אתה הכי פרוגרסיבי, אתה מלמד מדעי הרוח והחברה. אני שואל אותך, האם שמעת פעם שאומרים חופשת לידה גורמת שיווצרו הורמונים בגוף המשרים טיפול בתינוק? אני רוצה לתת למרב קודוז, היה לה חינוך גרוע או מצוין, אתם תחליטו, היא למדה איתי מכיתה א' עד י' ב'. למדנו יחד בבית ספר יד לבנים פתח תקווה. אחרי בית ספר. באותה כיתה? באותה כיתה. מא' עד י' ב'. כן, הייתם בית חברים או בית ספר הזה? לא יודע, לא הייתי שם. כל חטיבת ביניים בן גוריון, בתיכון בן גוריון. אני רוצה להגיד לך משהו, תשמע, אני חושב שאולי התבלבלה. כן. אולי רצתה להגיד שחקיקה יוצרת איזושהי התנאיה חברתית, שיוצרת איזשהם ריבועים ופורמטים. אני לא יודע מה קרה לה, אני לא בקשר איתה המון שנים, אני חושב שמה שקורה, אני בשבוע האחרון גם ראיתי איזה משהו שהיא הייתה בקיבוצים, והיא אמרה להם כמה דברים. אני לא פסיכולוג. מה זה ההיסטריה של, כן. של, כן. של, כן. של המנדטים? בדיוק. החשש לא לי... תשמע, המצב בתקשורת קשה. אני אגיד לך מה קרה לה, כשאתה נבחר לכנסת, ואין לך כל כך מה להגיד, ואתה לא מבין בכל מיני ענייני חוץ, ואתה לא מבין בכל מיני ענייני חוץ. בגלל זה בן ארי דיבר שאתה... אז מה אתה מתחיל להגיד? כל מיני שטויות, קשקוש, והיא, תשמע, אין לה מה להגיד לגברת. לא, לא, תשמע, אם הייתה הולכת... זה קשקוש מסוכן ומובנה, זה לא קשקוש... כמו, יש סרט שאומר לו הפוך, הפוך. אם הייתה הולכת הפוך, אולי זה היה נכון. אולי עוד היה אפשר לדיין על זה, אבל להגיד שחקיקה יוצרת ביולוגיה, טוב, זה מתחבר לדיון שקיימנו פה אתמול לגבי בכלל, כאילו, על מבנה, לא, מבנה הטבע וכולי. הנה, מרב מיכאלי מייתרת את הטבע, שזה לא רע. אני חושבת שהמצב הרבה יותר חמור מהאווירה הולצת פה בשולחן, אני באמת חושב שהיא מאמינה בדברים האלה. וזה מאוד מטריד אותי. אז בואו נגיד, אתה יודע, על קצה המזלג בביולוגיה. אני אבא. גם אני. לשני ילדים. לא הייתי אמא, אני לא אוכל לעולם להיות אמא. גם אם יהיה לי חופשת לידה של שנתיים. ריבונו של מי שלא ברא את העולם הזה, לא נתן לי את הכוח המדהים הזה של לייצר חיים, את חבר שאני לא אוכל להרגיש, אבל מה באמת באמת מטריד אותי, אוקיי? יש תפיסה שמרב מיכאלי מייצגת, שזה רק חלק קטן מיונבים, מטורלת, שמענו אותה כבר בדברים אחרים. התפיסה שחושבת שאם יבוא איזה גורם על, ורק יתכנן איך החברה תראה, ורק ידע איך לחוקק את הדברים, ורק ידע אם להגיד לנו איך להתנהג ומה צריך לעשות, נוכל לפרק את מבנה הכוח שמכתיבים אישה, ומי גבר, ומי זה. הדבר הראשון זה שכחה של אלוהים, ואתה יודע מה, גם מי שלא מאמין באלוהים, וזה שאנחנו ככה קטנים, לא משנה אם אתה מאמין באלוהים או לא, זה דבר סופר מסוכן. קומוניסטי, יותר, טוטליטרי, אפילו לפני הקומוניזם. וחולני, וזה... כל פעם שאני שומע את הדברים, את המריטוקרטיה הזאת, היא שקיימת בסינגפור, ושם באמת יש את זה, מזכיר לי את היווני הפדרסט, מר אפלטון, שחשב שבאמת אפשר לתכנן את החיים. לא, לא, למה אתה הולך עד לשם? הייתה אידיאולוגיה אחת במאה ה-20, ואני לא משווה, חלילה. חס וחלילה. ואני מראה את זה בשביל להראות מאיפה התפיסה הזאת באה, ולאן אני יכולה להתגלגל. הטטביזם, שאתה יכול... היה אידיאולוגיה אחת, האידיאולוגיה הנאצית, שעשתה אלימה... לא, מה להבדיל?
להבדיל אלף הבדלות. לאלף הבדלות. להבדלות, להלימה בין הביולוגיה לבין החוק. זאת אומרת שיש זן שהוא נחות, ויש אנשים שצריך להגיד אותם. ברור שהיא לא מתכוונת לזה. לא, לא, אני רק אמרתי לאן זה יכול להתגלגל. אני אגיד לך למה אני אעשה את ההשוואה. קצת רחוק מדי. מרב מיכאלי בסוף סוציאליסטית מרקסיסטית. הנציונל אחריו מגיע הסוציאליזם. היא שילוב, היא שילוב בין קומוניזם מטורלל לבין פרוגרסיבי מטורלל. זה חיה חדשה. אני חושב שהיא לא קומוניסטית, והיא לא זה, היא בעיקר אישה בהיסטריה מהמצב של מפלגת העבודה בסקרים. לא, לא, היא מאמינה לכל מיני שאלה. לא, יכול להיות, אבל זה כמו לקרוא, היא כמו קוראת פלקטים של לימודי מגדר באמריקה. זה אפילו לא עמוק. לא, זה לא לימודי מגדר באמריקה, מספיק כבר. להגיד שחקיקה משפיעה על ביולוגיה, זה הליכה למקום, אני ניסיתי להקשיב לזה כמה, לא הבנתי מה היא מדברת, חבר'ה. אם הייתה אומרת, דרך חקיקה מייצרים הבניות תבניות חברתיות, כן, אני מקבל. אני יכול להתווכח פה עם כל אחד על השולחן. אבל לבוא ולהגיד שדרך חקיקה מייצרים איזשהו... אתה יודע מה האירוניה? רואים שהיא באה ממשפחה מלומדת. לא, לא, גם כאישה. משפט כאישה, משפט כאישה. להתייחס להורמונים שמקשרים בין אימא טריה לתינוק החדש שלה כאל נטל שצריך להילחם בו. כתוצאה של חופשת לידה, ואני אגיד לכם, אבל כל זה כאינו כאפס, כאינו כאפס, לעומת האמירה שלה ביום השואה האחרון שאמרה, היה יום קסטנר מועיל עבורנו. כלומר, לקחת, לנכס את יום השואה לטובת הסבא שאני, שוב, אני לא אשפוט, אני לא אמר, מה שאמר השופט בנימין הלוי, אני לא אחזור על מה שאמר. בלנקות? אבל לא. לנסות לנקות? רגע. אתה רוצה לנקות את בן גוריון ואת יוספטל ואלה? אז אל תנקה בשבילי את האנשים שלקחו. לא, הוא לא מקשיב. אין לנקות. תירגע. הוא אמר לי. זה דבר בלתי נסלח. אבל תירגע, תקשיב. תירגע. היא מנסה לנקות שריטה של המשפחה שלה. אז אני מבין שאתה מוכן שבכנסת יבוא מחר. אתה לא מבין עוד אמר. אני לא מוכן לקבל את זה שזה בכלל מוצדק. אני יודע שאתה לא מוכן, זה לא קשור למה אתה מוכן או לא. אני מנסה להסביר מה ההיגיון שעומד מאחורי האמירה שלה. נקודה. לא, הוא לא מצדיק אותה. הוא נותן רציונל לכניסה שלה. הוא נותן את זה. שמענו, אבל...